מקומות כמו רכבת מפחידים? זה מה שהרכבת, יש אסוציאציות של הרכבות הפולניות, במיוחד פה. כשאני רואה את זה, אז אני רואה לפניי את כל הרמפה הזאת עם הכלבים, עם המשטרה, עם הכל מה שקורה פה, מה שקרה במקום הזה, עם החללים שנפלו כאן. מהרמפה הזאת? מהרמפה הזאת נסעו לטרבלינקה. מכאן העבירו את השרידים של העיר שלנו לטרבלינקה. העיר נחרבה באותו יום, וזה מה שקרה. וכולם שתקו, אתה רואה? כולם עמדו פה וראו מה שקורה, זה הנה, אתה רואה את הבתים, אף אחד לא פתח פה, אף אחד לא עבר, אף אחד לא הציל, לא היה לאן לברוח. תתאר לך, 2 בתים מכאן לא היה, אי אפשר היה לברוח. הפחד היום? נשאר, הפחד, זה טראומה שלא יכולה לעזוב אותי, לדאבוני. אני חיה עם זה, ואני לא יכולה, אני רואה לפניי את כל היום הזה, המר הזה, את הרכבות, ולכן כשאני שומעת רכבת, זה יותר מדי. במקומות סגורים את גם לא נכנסת? לא. זה מין פחד שנשאר? מה? זה פחד שנשאר מאז? זה הפחד שנשאר מההסגרים, כן. אני גם הייתי בנוישטאט-גלה והייתי גם בראבנסבריקן, נתקלתי לתוך צריף של שטראפ קומנדו. ככה דחפו אותנו, בשטראפ קומנדו היו סורגים. למה אני פועדת מהסורגים? ואז לא יכולנו לצאת מזהו, הם סגרו אותנו בפנים. בחוץ אני ראיתי את אמי, הייתה בצד השני באפל, וראיתי אותה ורציתי לצאת, אבל זה היו סורגים, ואי אפשר היה לצאת, לפרוץ אותם, כי היו, לא גסטאפו, היו שם בראבנסבריקן, היו הפיררקות האלה, הגרמניות, הם עמדו וסגרו אותנו, ואני ראיתי את אמא, וצעקתי, ממושו, ולא נתנו לצאת. הם הבינו מה שאני צועקת. זה פעם האחרונה שראיתי את אמא באפל. אחר כך הביאו אותה לראבנסבריקן, ושם סגרו אותה. מה זה הרחוב שבו גר? פה גרתי, זה הבית שלי, אבל הבית איננו, רק הבית חרושת נשאר. בואו ניכנס. רואים שזה היה בית חרושת ובית חרושת. זה בית חרושת, עוד נשאר, הערובה נשארה, שהגרמנים אמרו להוריד אותה, ואנחנו לא הורדנו. מה היה בחצר? החצר הייתה, פה היו ליבידים, פה היו, איך אומרים, בלקי, איך שנזווה בלקי. היו המון עצים, היה פה... מגורים היה פה? כן, על השטח הזה. והיה לנו גזוסרה נורא יפה עם חלונות יפים. מכירים את המקום הזה אחרי 50 שנה? בוודאי, אבל זה עזוב. אז אני חשבתי שזה ענק, בית חרושת ענקי. זה גדול. כן, עכשיו זה נראה לי קטן. זה נראה לי עכשיו קטן. איפה השתרנו את היומן? אבל תכף נלך, נראה אם זה עוד נמצא. החורבה אם עוד נמצאת שמה. פה זה לגמרי משהו אחר עכשיו. זה נראה... זה קשה לי להתרכז, אבל זה ככה שם, פה שינו את החלונות. ואחורי הבית צריכה הייתה להיות עורבה. היות והבית היה עד כאן, היו טובים חדרים, זה הכל בשביל כזה לא היה כאן. אבל זהו, נראה איפה אם זה נשארה, זה עכשיו הזיזה. נו טוב, עכשיו לא נראה. פה כלב, אתה יכול להתנפל עליהם. זה גם כלבים יש לך פחד? לא, אבל... כן, לא, אבל כן. כלבים וסורגים. פה עומדת העורבה. העורבה עומדת. זה הייתה העורבה, כאן, אתה רואה? פה, באותו מקום. הייתה כניסה והייתה עורבה. אז את יכולה להראות איפה שמת את ה... כן, פה עמדו, פה הייתה דלת. למעלה היה 7 יונים, היו יונים למעלה. וכאן הייתה עורבה.
הם שינו פה, הם שמו פה, אבל פה איפה שאתה רואה, פה עמדו הסוסים, שני סוסים, ואני פה חפרתי, אבל לא הייתה רצפה בטון הם עשו, חפרתי, שמתי את זה, והייתי בלילה יוצאת דרך הבית שלי, ושם כשכתבתי משהו, שמתי בתוך הקופסה. הם פה חפרו וראו והם מצאו את זה, את כל הדברים מצאו. כשעשו את הרצפה בבטון. עשו בטון. Tu buljone trošečka. No zmienione, no bo ja tutaj mam królika. No pewnie, króliki, widziałam teraz króliki. Ale to było zmienione, ja pamiętam. Ja tutaj włożyłam pamiętnik mój. To była stajnia, to wszystko nie było, tego nie było. Tu stały już konie. Tu חפרתי כאן, פה עמדו סוסים, עוד ריח שלה, זהו, היה פה ריח של סוסים, עמדו שני סוסים, ואני נכנסתי, לא היה חלון כזה, היה פתוח כזה, זהו, ואני חפרתי כאן, ושמתי בתוך קופסה של חלבה, שמתי את היומן שלי. הדלת לא הייתה נעולה על מפתח, כי הסוסים, לא היו כבר סוסים במלחמה, הסוסים הוציאו, רק היה תבן, הרבה תבן שנשאר עוד זהו, כי הגרמנים היו כאן, ואני חפרתי, וכל פעם הייתי, לפעמים, גם את הספר של ברליצקול שמתי כאן, וכשכתבתי, הייתי מתחמקת מהבית ומוסיפה עוד שמה כמה דפים, או הייתי מוציאה את היומן, שאמא לא תדע, והייתי כותבת. והיות וזה היה שטח שלנו, אז לא פחדתי להיכנס לכאן ושמתי עוד זה. זה לא היה עמוק. זה לא היה עמוק, זה היה, אני יודעת, אולי 30 סנטימטר, היה נראה שזה אף פעם לא ימצאו, כי זה היה על זה תבן. אבל זה העורבה של הסוסים. זה העורבה, זה המקום שעומד. אז הנה, הגעת עם השוק. מה זה דבר כזה לבוא אחרי 50 שנה לבוא, וכאן תראה בוקי, אמרתי לך שזה המבנה עומד, אתה רואה משהו כזה, אני מוכרחה להביא את הבת שלי, שהוא תראה את זה. Pięćdziesiąt tutaj byłam temu. Tu była stan, tu były konie. Możliwe, no ja nie wiem. Pani nie za pani czasu. Nie, no ja Tu nie były jestem- konie, ja nie nam jestem zarekwirowali te wojenna. konie. Tak, no. קאט. הרגשה טובה לחזור למקום כזה? תשמע, הילדות נזכרת לי, אבל הרגשה שאני רואה את הזובה, כואב הלב. שעמלו, אבל זה ככה נראה, יהדות פה, כל ככה נראה שם. אבל לא חשבת שתחזרי עוד פעם לעין. לא, זה פנטזיה בשבילי. צורך פנימי לחזור למקום כזה? לילדות? לא משך אותי. הזיכרונות אחר כך היו כל כך קשים, שזה מין, זה, איך אומרים, זה מחק את הילדות היפה, הטובה. אמרת שהייתה ילדות יפה, אבל נעורים לא היו. נעורים לא היו לי. נעורים לא היו לי, כי נעורים כבר היו לי, נכנסו הגרמנים, וכבר היו הזוועות, אז הנעורים, התקופה הכי יפה, מה שילדה יכולה ליהנות, ולכן התחלתי לכתוב ביומן על הנעורים שלי. כן. שאין לי נעורים, שכל כך עצוב לי. כי זה כבר התחילה המלחמה, וזה מה שקרה. ועכשיו לבוא למקום הזה ולראות את זה הכל. את יכולה למצוא ביומן את הקטע מתאים כזה שיכול לתאר את הצער על הנעורים שהלכו לאיבוד? יש ביומן קטעים כאלה? יש, אז עוד לא חשבתי שהלכו לאיבוד. כן. אז הייתי בתוך הזה. כתבתי כל יום משהו קרה לי בלב, מה שהיה, אבל לא חשבתי שזה הולך לאיבוד כן. לגמרי. הייתי רוצה שתקראי, אם אפשר, קטע מהיומן הזה, פה כשאנחנו נמצאים ליד הבית שלך. תראה לי. ערב ראש השנה, שבת לפת. to nic nie jest. לא, ליסט דומטקי נכתב לאמא שלי, בבקשה. אני בוכה, זה ב-14 לשני 43. זה כבר תאריך, אני בוכה, אני לא יכולה, הדמעות לעצור. אני מאוד כועסת על עצמי, כי אני לא צריכה לבכות. אבל הדמעות זולגות בלי שאני רוצה. אפילו במחנה לא יכולתי לעצור את הפאוש זה, את איך אומרים, פרפידיה. מה זה פרפידיה? איך אומרים,
מישהו שהוא מקנא, את הקינה, את הקינה. אני הצטרכתי להבין שעבור טוב לא מחזירים, עבור טוב לא מחזירים באותו מטבע. אם מישהו רע, אז תמיד יותר טוב לו. החיים בתוך המחנה בברק הראו לי שצריך להיות 100% אגואיסט אנוכי, רק לחשוב על עצמי ולא לעזור לזולת, כי אז קשה לשמור על עצמי. אני לבד עם המחשבות שלי ואני רוצה לחלק אותם עם הקרובים איתי. אני רוצה לחלק איתי את המחשבות עם מישהו קרוב. אני פה בתוך ניבולה, איך אומרים ניבולה? בתוך מעצר, עצורה. פה אף אחד את הקול שלי לא שומע, אף אחד לא יבכה על גורלי, אף אחד לא מרחם עליי, ואף אחד לא יבין את גודל האסון שקורה לנו. רק אתה, היומן שלי, אני יכולה איתך לחלק, אתה הידיד שלי, לך אני יכולה לשפוך את ליבי ואת מר גורלי. חוזרים לימים ההם? מה? חוזרים, מה זה חוזרים? אני לא האמנתי עד עכשיו שאני יכולתי ככה לכתוב, שיכולתי ככה לשפוך את ליבי. עכשיו כתוב פה, זה לפני כמה ימים, לפני חג הפסח. מחר צריכים לבוא לשצ'ניצה. מחר צריכים לבוא לשצ'ניצה, שם לשצ'ניצה שהיינו. למה לשצ'ניצה? אני רוצה לבקר שם את אמי, כי היא מאוד חולה, ואולי ייתנו לי אפשרות לבוא לבקר אותה. כי בשעת המחלה שלה לא יכולתי לראות אותה. בסדר. נסעתי לשצ'ניצה, אתה רואה איפה שהיינו? כי אמי הייתה בטיפוס, ואני רציתי לבוא לבקר אותה. אז כתבתי. מדהים איך אני יכולתי אז לכתוב כאלה דברים. אני לא קראתי את זה עוד, אתה יודע, אני עכשיו רואה. אני ב-44, שני לראשון, אני כותבת, כי עכשיו אני כל כך מרגישה את הבדידות. אני לא יכולה יותר ללחם. ואתה שאני כותבת. אני החלטתי ולא כתבתי איתה. זה כבר נגמר פה ב-47. לא חשבתי שאני אוכל לכתוב ככה. ושאני אוכל לכתוב ככה עד הרגעים האחרונים. To są znaleziono mój pamiętnik, tu ja pisałam w czasie wojny i znaleziono go teraz i wczoraj mi wręczono ten pamiętnik. אז יש ביומן הזה משהו שמחזיר אחורנית? Ja jestem teraz pod wrażeniem tego pamiętnika. היומן מחזיר אחורנית? כן, בחזרה לזמנים האפילים האלה שהיו בשעת המלחמה. אבל איך אני כתבתי, איך היה לי האומץ לכתוב בפולנית רהוטה ויפה, שבכל זאת הייתי ילדה, זה עוד לא, והם אומרים שהפולנית הייתה היום מאוד טובה. כך כתבתי, אני לבד, קשה לי להאמין שאני עוד לא קראתי אותו, רק הבאתי אותו. קראי אותו? ודאי, לא יודע, אני אקרא ואני אצלם, ואני רוצה שיתרגמו לי את זה גם לעברית וגם לאנגלית. כי זה נכס בשבילי ובשביל הילדים, אולי גם לנכדים, אם יזכרו אותי. אולי גם ליותר אנשים. אולי יותר, אולי זה יהיה מעניין גם היסטוריונים. יש פה הרבה דברים שילדה ראה את העולם מילדותה עם כל האהבה, עם היופי לפעמים. גם יש פה גם הרהבות, נעורים, אבל גם הקטסטרופה שפגשה, שפגע בנו, לדאבוני. פה עוד היה לי אבא ואמא,
עוד לא הרגשתי כל כך בדידות, למרות שהם היו רחוקים ממני. לכן אני כותבת, יש פה מכתב לאמא, שאני זוכרת שכתבתי את זה. אבל אני לא יכולה למצוא את זה, אני לא יודעת אותו, פעם אחרת. אתה רוצה שסתיו? הילדים סיפרת את זה? לא הכל. כשהיו קטנים לא רציתי כל כך להעיק להם על הנשמה. עכשיו שהם גדולים, שאני כתבתי, שאני עוד מעט בחלק השני, אז אני מספרת הרבה, מדברת כל הימים. מספרת ורוצה שיזכרו. זה מה שנשאר לדור הבא, להעביר את זה, לכל הפחות שהם יהיו מאושרים, שהם חיים בארץ חופשית, ושידעו להעריך את זה, את החיים שהם עכשיו, ויש למה להילחם, עבור מה? עבור החופש הזה. אסור להגיד שזו הארץ שלנו, זה הארץ שלנו, זה המקום שאנחנו חיים בו, וזה צריך להגן על הפינה הזאת, היקרה. כי אתם רואים, מה שקרה לא יקרה שם, מה שיקרה פה, מה שקרה כאן. בואו, נראה.